אוקיי, בסרטון הזה אני אסביר איך לעדכן את הסקירה השבועית, את הכותרת הזאת ואת הטקסט הזה. אז קודם כל, דבר ראשון, בתוך המערכת יש דבר שנקרא פוסטים. כשנלחץ על זה קליק שמאלי, יש לנו אפשרות לבחור פוסט חדש. אנחנו ניתן את הכותרת של הפוסט. אז נקרא לזה בדיקה. ניתן לזה גם טקסט, בדיקה. ונשייך את זה לסקירה שבועית ונפרסם. עכשיו, מה שזה עושה זה פשוט מפרסם פוסט בקטגוריה שנקראת סקירה שבועית. בשביל לראות את הקטגוריות נלחץ על קטגוריות. אנחנו נראה שבצד שמאל יש לנו סקירה שבועית ויש לנו כבר פוסט אחד. אנחנו רוצים להציג את הקטגוריה, לראות איך היא נראית. יש פה כותרת, בדיקה, זה עובד באותו פורמט כמו שאר הקטגוריות שיש לכם כרגע, למשל קטגוריות מאמרים. נלחץ לצג. אנחנו נראה שיש שם קטגוריות, כותרות וטקסטים. זה עובד באותו אופן. עכשיו, בעמוד הבית, מה שעשיתי כאן זה קישור ישירות לעמוד הקטגוריות, בשביל לראות את הסקירות הקודמות. אז אם נלחץ לזה, אנחנו נגיע לבדיקה שביצעתי. כמובן אפשר, בוא נסיר את זה כרגע. את העמוד הזה. אוקיי, נלך לפוסטים. ונמחוק את זה. אוקיי, אז איך אנחנו עורכים את ה... איך אנחנו עורכים את החלק הזה בעמוד הבית, את הרובריקה הזאת? אנחנו נעשה את זה דרך ווידג'יטים במערכת ניהול התוכן. אנחנו נלך לעיצוב ואחר כך לווידג'יטים. ואנחנו נפתח את האזור ווידג'יט נוסף מתחת לסרגל הצדדי. אנחנו נראה שיש לנו פה סקירה שבועית ואת הטקסט של התבונה הפיננסית. אנחנו נלחץ פה על החץ למטה. זה הכותרת שאפשר לשנות אותה כל פעם. הכותרת הזאת היא זו הכותרת הזו. אוקיי? ככה שכל פעם שיש סקירה שבועית אחרת, אפשר פשוט מאוד לשנות פה את הכותרת. את התוכן הזה ניתן לשנות פה. אנחנו נלחץ על Edit Content, ואז ייפתח לנו חלון. הטקסט שנמצא כאן כרגע זה אותו טקסט שנמצא כאן. פשוט מאוד לשנות את הטקסט. אגב, ישור שורות, מסמנים את הכל ולוחצים בצורה כזאת, זה מיישר את כל השורות באותו קו. זה מיישר לצד ימין, זה מיישר לאותו קו. זה מה שירית ביקשה ממני שאני אשר כאן. זה פשוט מאוד הפונקציה הזאת. אוקיי? אחרי שמעדכנים משנים את התוכן, בכל פעם צריך לשנות כמובן פה את הווידג'ט. את התוכן, את הסקירה השבועית, זה לא מתמלא אוטומטית מהפוסט, אני צריך לעדכן את זה. אז אחרי שמעדכנים, לחוץ save, זה נשמר באופן אוטומטי. זה הכל.